מדבר על פשיזם. פעם אחרי פעם אני שומע חבר'ה שמתנגדים למהפכה המשטרית מהמחנה שלי משתמשים במונח פשיסטים על הממשלה ועל נתניהו. גם אני משתמש פה מעת לעת. אוקיי, אני יודע, פשיזם זה מנהיג, דיקטטור ותפיסה כוחנית, לאומנית, אבל אמרתי, וואלה, בואו אנחנו משתמשים בפשיזם, בואו נצלול פנימה ונראה האם באמת זה המאפיינים היחידים או שיש עוד מאפיינים, והאם הקואליציה הזו פשיסטית או לא. אז הגעתי לעבודה שעשה פילוסוף איטלקי בשם אומברטו איקו. הוא גדל תחת המשטר של מוסליני בתור ילד, והוא הגדיר 14 סימנים למשטר פשיסטי. אז בואו נעבור עליהם יחד ותגידו לי אתם, האם הקואליציה הנוכחית היא בעלת סממנים פשיסטיים או לא, ולאן בדיוק היא רוצה לקחת את המדינה שלנו. הסימן ראשון, פולחן המסורת. טוב, פה אין מה לדבר, נכון? ברור שהקואליציה הזו מהללת את המסורת. אני לא אומר דרך אגב אם זה רע או טוב להלל את המסורת, אבל בטוח יש לנו כאן וי. סימן שני, דחיית המודרניזם. גם פה ברור לגמרי שיש כאן וי, הרי הם אנטי-מודרניזם בבסיס שלהם. חרדים מפחדים פחד מוות מקדמה. וגם הסמוטריצ'ים והאבי מעוזים והשלמה קרעים לא בדיוק חובבי מודרנה. ולכן ברור שהרוב בקואליציה הזו בוודאי דוחה מודרניזם. ולכן יש לנו וי. סימן שלישי, פולחן הפעולה לשם הפעולה. שזה בדיוק מה שהם עושים. הם לא חושבים אסטרטגית על טובת המדינה. לדוגמה, צריכים עכשיו את החרדים, נותנים להם תקציבים בלי לימודי ליבה. טווח ארוך דופק את כולנו. טווח קצר זה טוב, אז הם פועלים בשביל לפעול. בואו נגיב פה כי צריך להגיב פה. בלי מה זה יעשה, בלי טווח ארוך וכן הלאה. תראו איך הם ניסו לקדם את המהפכה המשפטית בשביל להבין כמה הם פועלים לשם הפעולה, וכמה כל יום הם יוצאים עם איזה קפריזה אחרת שההוא הגיש, ההוא ביטל אותו וכן הלאה. בקיצור, וי. סימן רביעי, אי הסכמה, זה בגידה. זאת אומרת, אם לא מסכימים איתה, זו בגידה. אז זה ברור שכן. ברור שיש לנו כאן וי, הרי השמאלנים, הבוגדים, האנרכיסטים, הרמטכ"לים לשעבר הם בוגדים אנרכיסטים, הכלכלנים שמטריעים הם בוגדים אנרכיסטים, הרופאים כולם בוגדים אנרכיסטים, כל מי שלא מסכים איתם, בוגד, אנרכיסט, עוכר ישראל. וי. בינתיים יש לנו 4 מ-4. סימן חמישי, פחד מהבדל ומהשונה. הפשיסטים האלה הרי שונאים את השונה, זה בדיוק הקטע. גם כאן ברור לגמרי שיש לנו וי, הם שונאים זרים, הם שונאים, הרי על זה הקואליציה הזו נבנתה, על שנאת האחר. הם שונאים רפורמים, הם שונאים פליטים מאפריקה, הם שונאים ערבים, הם שונאים להט"בים, הם בגדול שונאים. ולכן וי. סימן שישי, פנייה לתסכול חברתי. מכירים את הקמפיין של האזרחים סוג ב' והקיפוח והמזרחים, בבית המשפט העליון אין בו מזרחים, טפו טפו טפו, יש לנו הרבה מאוד דוגמאות, וי. בינתיים 6 מ-6. סימן שביעי, אובססיה לקנוניות וקונספירציות. טוב, אמרתם אובססיה, אמרתם ביבי, קונספירציות, הוא והבן שלו, ברור, כולם אמריקאים, יחד עם האירופאים, יחד עם השמאלנים, יחד עם הקרן החדשה, יחד עם התקשורת, עם אהוד ברק, כולם, פרקליטות ובגץ, כולם, ושרדר גם, מצבי הנינג'ה הגיע, כולם רקחו מזימה כדי להעיף אותם. ברור שיש לנו כאן וי גדול. סימן שמיני, האויב חזק וחלש כאחד. זה סימן שהוא הגדיר. גם כאן ברור שזה קורה. הרי הנה, לפעמים איראן היא הדבר הכי מסוכן ורק הוא יכול, ולפעמים מפרקים אותם ורק הוא יכול לפרק אותם. זה מאוד תלוי מה הוא רוצה למכור לנו באותה נקודה. לפעמים איראן היא איום וצריך לפחד ממנה, ולפעמים איראן רק הוא נותן לה בראש והוא מכופף אותה על הברכיים. סימן תשיעי, פציפיזם. פציפיזם זה שיתוף פעולה עם האויב, זה הסימן. טוב, כאן גם אין שאלה, זה בכלל לא קשור לימין ושמאל. ישראל מדינה מיליטנטית, באופן כללי אנחנו לא חובבי פציפיזם, וזה בגלל בעיקר שאנחנו מדינה שכל הזמן נלחמת, אבל יש פה וי, כנראה גם קואליציות אחרות היה כאן וי. סימן עשירי, בוז לחלשים. אותו דבר, אנחנו מדינה מיליטנטית, יש פה נסיבות מיוחדות, אנחנו נלחמים כבר 75 שנה, הסביבה עוינת, ולכן אנחנו לא אוהבים חלשים, גם פה יש וי, בינתיים יש לנו 10 מ-10, 10 סימנים מ-10 סימנים. סימן 11, כולם מחונכים להיות גיבורים. גם כאן בגלל אופי המדינה והלחימה התמידית שלנו זה וי by default. סימן 12, מצ'יזמו, שזה אומר בגדול זלזול בנשים, זלזול בנטיות מיניות, זלזול בלהט"בים, זלזול בגברים שנתפסים רכרוכיים או נשים שנתפסות גבריות. בקיצור, יש לנו את זה בקואליציה בענק. וי, נשארו עוד 2 סימנים, סימנים 13 ו-14. הם מדברים על פופוליזם סלקטיבי ועל העברת מסרים בשפה פשוטה בתחביר בסיסי ושטוח. מספיק לראות את הסרטונים של נתניהו ושמכונת הרעל, את ערוץ 14, את גלי ישראל ואת שאר כלי התעמולה של הקואליציה בשביל להבין
שזה שני ויים ענקיים. תראו את הנאומים של אמסלם, תראו את הנאומים של מאי גולן, תראו את הנאומים של הגברת גוטליב. אני לא יודע מה איתכם, אבל יש לנו פה 14 מ-14 בנקים. ואם אתם לא השתכנעתם, אני השתכנעתי ב-200% שיש לנו כאן קואליציה עם מאפיינים פשיסטיים מובהקים. מקווה שגם אתם, ומקווה שזה יעזור לכם לעבור למחנה הנכון. כי למרות שמוכרים לכם חרטות, הוויכוח פה הוא לא בין ימין ושמאל. אני יותר ימין משמאל בהרבה מהדברים. הוויכוח הוא בין פשיסטים, משיחיים, לאומנים, לבין דמוקרטים ליברליים. וכל מי שרוצה שמדינת ישראל תהיה פה גם עוד 50 ו-100 שנה, חייב להבין שהיא חייבת להיות דמוקרטית וליברלית.